גדרות ושלטי האזהרה מקדמים היום את פניהם של חובבי הסנפלינג במערות לוזית שבחבל לכיש. האם הדאגה לשלום המטיילים חייבת לבוא על חשבון ויתור על אטרקציית הגלישה באחד המקומות הקסומים ביותר בארץ? הפרטים בכתבה שלי בחפץ. המקום הזה משך אליו מטיילים לאורך כל התקופה שמדינת ישראל קיימת. מול מושב לוזית במועצה האזורית מטה יהודה שוכן הקסם הזה. מערת פעמון ענקית ויפהפייה עם המון בורות. אטרקציה מצוינת לסנפלינג. סנפלינג היו עושים מהבור הזה, מהבור הזה, מהבור הזה. בשנים עברו הגענו לבין 2,000 ל-5,000 איש לאורך כל השנה שעברו פה בפעילויות משתנות. קבענו פה מרכזי פעילות, העברנו תכנים בנושא מערות. בחודשים האחרונים מחליטים במנהל מקרקעי ישראל לחסום את הבורות, ואיתה נאלץ לחפש אלטרנטיבות אחרות. אנחנו סגרנו את מערות לוזית נוכח הסכנה הברורה לציבור. מעבר לכך שכבר נפלו שם אנשים, כולל אנשי מקצוע או מתיימרים להיות אנשי מקצוע שבאו לעשות סנפלינג. עברו פה כמה מאות וכמה אלפים, ומתוך זה הייתה תאונה אחת או תאונה שנייה. חבר'ה, בואו נלך לכביש, נשים בפרופורציות, הכביש הרבה יותר מסוכן. כשרואים את התמונות האלה, ילד בן 6, תלוי כאן, הפוך, בין שמיים לארץ, הטענה כי לא בטוח לעשות סנפלינג במערה, נשמעת מעט מוזרה. זה תחום שאני לא אגיד שהוא פורח, אבל הוא קיים בארץ. יש טיפול בנוער בסיכון באמצעות סנפלינג, ועבודה בגובה. יש מלא דברים סביב העולם הזה. לפני כשנה קבע בית המשפט כי קק"ל, מועצה אזורית מטה יהודה והמינהל, אשמים במותו של גדי שרביט, זיכרונו לברכה. זה הבור שהתרחשה בו התאונה המצערת שנהרג בחור. הוא בעצם בא מהמקום שבו עובדים בסנפלינג או מורידים תאורה מלמעלה לתוך המערות, הלך לכיוון החנייה, העץ פה היה קצת יותר גדול, הבור הזה היה נסתר. פספוס של צעד הוביל לתאונה מצערת. בחודשים האחרונים משחקים כאן בחתול ועכבר. זה בור שעשו בו סנפלינג, זה בור שהמינהל סגר ומישהו פרץ אותו. ואני חוזר ואומר, אני נגד המלחמה, אני נגד הפריצה, מה שלא חוקי לא עושים. אם הבעיה היא בטיחות, הרי חייבת להיות דרך להבטיח את המקום באופן כזה שיאפשר למטיילים ליהנות מהאטרקציה, שנמצאת ממש כאן מתחת לאף. אם המטרה הייתה להסדיר את האתר לגלישה, הגדר צריכה להיות גדר אסתטית, לא גדר טייל שיכולה לפצוע בן אדם, שמייצרת סוג של גבול שאנשים לא יעברו. לא כל מקום שיש בו אתר של חורה ניתן לעשות בו סנפלינג הוא מתאים. השטח הזה הוא שטח פתוח, נכון לעכשיו, עד שלא יימצא פתרון אחר, מה שצריך זה לסגור ולמנוע מהציבור להיכנס למקום. נכון להיום, היחידים שממשיכים להנות מהמערה הם רק העטלפים. הם לא צריכים חבל כדי להשתלשל למטה.